קופינס. אז בדרך חזרה אפשר לשים בבגז. איפה אני יושב? אנחנו נשים את הבלונים ליד יובל, ואתה תשב פה. כן. To you, happy birthday, dear Rina. Happy birthday to you. חכי שזה ייגמר, כי זה לא עושים על זה כלום. השיער שלי יוכל להישרף אומניה. תעזיפו. היום, לא. איך לא? לא, לא עובד. בטוחה שזה לא... עובד. היום יום הולדת. צריך עוד, זה לא מספיק טוב. שלא תדבר לי ככה במונית עכשיו. קחו אותו ישר לאברבנל, הצ'כי. היום יום הולדת. היום יום... אין לי הרבה זמן. לרינוצ'קה. זה מעוות משהו את ה... משאלה, ו... איזה דרמטיות. וכשתגמרי לבקש משאלה, תוסיפו. פו! אז... שתזכי לשנה הבאה עד 120 שנה. נחמד, אה? אני חושבת שבחיפה לא עושים כזה דבר.